ברוכים הבאים לפתיחת שבוע אופנה במתחם האופנה של גינדי תל אביב. יש פה המון אנשים מכובדים, ואני רוצה להזכיר את האחד והיחיד, את מוטי רייף. מהסופו ערב, גאווה לאומית של אופנה ישראלית, של בנות מהממות, של אייקוני אופנה, של כל חברות האופנה בישראל. הברנז'ה של עולם האופנה כבר ידעה חגיגות נוצצות ופורצות דרך, אבל פתיחת שבוע האופנה אתמול השאירה את המוזמנים וגם את המשתתפות עם פה פעור. כשנכנסנו לפה לא הבנו, כי חשבנו אותי את ישראל, לא תיארנו לעצמי. הורס גדול, עצום, חול. חשבנו במה קטנה כזאת, באים, הולכים, חוזרים. היכן שפעם היה השוק הסיטונאי של תל אביב, הוקם אוהל ענק, ובתוכו מסלול צוגה בסדר גודל שלא נראה כאן קודם. אבל המינגלינג האמיתי לא היה באזור קבלת הפנים, אלא דווקא מאחורי הקלעים. שלום לכולם. זה מרגש שיש פה כזה דבר בארץ, בתל אביב שלנו, כל כך הרבה מעצבים מדהימים, ואני שמחה להיות חלק מהדבר הזה. הפקה מדהימה של מוטי רייף, לגמרי, באמת. אני כל כך שמחה על זה, את יודעת, אני אוהבת אופנה, אבל אני חושבת שבעולם האופנה, באמת לארגן דבר כזה בארץ, באמת כל הכבוד. שעתיים לפני הצוגה, ההכנות הקדחתניות בעיצומן, ומי שציפה שהבנות ישלפו ציפורניים, מצא בעיקר פרגון מקיר לקיר. תגידי, כל היופי הזה בחדר אחד, יש מלחמות אגו קצת? לא חשבתי על זה. כל כך עסוקים פה כולם, וכולם כזה עוברות אחת מהמקום של השנייה, מהשיער, ולאיפור, ולבוא לשם. אני לא חושבת שיש מה להתעסק בזה כרגע. יש פה חדר מפצץ עד אפס מקום בבחורות יפהפיות וטיפוסיות, שהעיניים שלי לא יודעות מנוח. הן מקסימות, הן יפות שקשה לתאר. ואת יודעת, הרבה רגליים יש פה. רוב המשתתפות רגילות לעמוד מול המצלמה ולא ממש שולטות בטכניקה שנדרשת להליכה על הקטווק. לא היה לך כזה חלום על הקרי ברדשו כזה של השתתחות על המסלול, נכון? איזה חלום, באמת לך, יש לי סיוט, יש לי חרדה. לא עושה הרבה קטווקס, בא לך על זה? את אוהבת את זה? לא, אני לא אוהבת את זה, זה נורא מלחיץ אותי. בלחץ אטומי עכשיו. אמנת בבית על ההליכה? לא, הייתי צריכה. את החלום הזה שלפני השנה, ההשתתחות הזאת על הרחבה? כן, אבל אני לא מעוניינת להיות כוכבת יוטיוב ככה. זו הדרך הגרועה ביותר לעשות כוכב יוטיוב. מקווים של איזה גובה? 20 כמעט. זה הכל? כן. נראה נוח בטירוף. זה סופר נוח. להערכתי משהו כמו 20 וכמה סנטימטרים. באמת? פלצת, קביים. פעמי, אני כל יום ככה. הגזמת, הליכה. אה, זה בקטנה. זה בריצה. הוא אפילו לא מסתכל. זה מינימליסטי. כן, קטנה. נוח. פלט. זה הקווים שלי ואני אוהבת אותם ממש גבוהים. בוא נקווה שזה יעבוד. הנוכחים כמובן הגיעו לבושים בהתאם וישרו קו עם הרף שהציבה ההפקה. אני לובש בגדים מכל מיני מעצבים שעיצבו לי. אחד ממוסקבה, אחד מניו יורק. ואחת מישראל. בניגוד לערבים אחרים, לובשת ויבי בלאיש. ואני לובשת יוסף, נעליים של מיו מיו. מיו מיו. נייס, טוב, נו. אני נורא מקומית. אני סיגל דקל ודניאלה להבי. ועל דבר אחד, כולם היו תמימי דעים. אני אף על גל גדות. עם האין סמלה פה. וואו. לכאורה מאוד נאה גל גדות. יש בה משהו, טיפה, יש לה איזה טאץ' כזה של... התפרנס מזה אפילו. לדעתי, כי אני הייתי מציעה לה. יש פה איזה סוכן דומניות? גל, זה לא חוקי, זה לא, אין מה. זה מוגזם. נורא מוגזם. סקר קטן שערכתי, את נחשבת למתלבשת הטובה ביותר הערב. די! הלוואי, הלוואי. וכמה זמן לפני שיצאת מהבית חשבת מה תלבשי? לקח לי את זה שעתיים להתארגן עם כל המקיאז' והשיער והכל, ולחשוב על מה שאני לובשת. הרהרתי בזה עם חברה לאורך כל היום, ובסוף החלטתי ללכת על זה. גם הרווק הטרי אסף אמדורסקי הגיע כדי לראות על מה כולם מדברים. כיף, כיף, כיף להיות פה. תענוג, רק לאירוע. מוצב נורא יפה. תכף תהיה גם צוגת אופנה, משהו. חיים את החיים. מי לבושה הכי מוצלח הערב? אני לא צריך להסתכל יותר מדי, אני יודע מי לבושה הכי מוצלח הערב. מי? דנה פרימן, תמיד. כן, חד משמעית? תמיד, תמיד. ואחרי שסיימו לשתות, לאכול ולקשקש, הגיע הזמן לדבר האמיתי. I'm thrilled to officially open Gindi Tel Aviv Fashion Week 2020. אסתי גינסבורג יצאה ראשונה ובעקבותיה עלו על המסלול כוכבות תרבות, דוגמניות עבר והווה ומיטב המתלבשות שיש לעיר הכי אופנתית במזרח התיכון להציע. ביניהן גם גילי סער שהסתירה מתחת לבגד הגרנדיוזי בטן הגלגלה של חודשי הריון ראשונים. נדמה
היה שרק אייקון אחת חסרה על המסלול, אבל אז התברר שגם היא שם, היא רק יודעת איך ומתי להיכנס. איתך להפתעה? כן? כן. אז בואי, איך מוטי פנה עלייך כבר מזמן? מוטי הראשון שעשיתי איתו תצוגה בחיים שלי, ואז שהוא פנה אליי, אתה יודע, זה מוטי, זה כאילו, הוא יבקש ממני מחר להתחתן איתו, אני אסכים. אז כן. ואיך הצלחתם לשמור את זה כל כך הרבה זמן בסוד? כי זה לא היה ברור עד הרגע האחרון אם אני אצליח, זה נתפר ברגע האחרון. חכה לגיב שהוא ראה אותך? לא יודעת, אני יותר האמנתי איך הייתי עסוקה ולא ליפול. ואם את משווה את עצמך, נגיד, את משווה את האירוע הזה לאירועים אחרים בעולם מבחינת סטנדרטים, איך הוא? היה פשוט הורס, אני לא האמנתי. עשו את זה כל כך טוב טעם וכזה קלאסי, ובאמת, אני ממש הייתי בהלם. שותפה לבחירה של מה לבשת? לא, אבל אני די מרוצה. כאילו ג'ינס וטישרט, יש יותר נוח מזה?